שלום, היום אנחנו נכין לפתן פירות עם גריסי פנינה. אנחנו ניקח גריסי פנינה יבשים כחצי כוס, ואנחנו נוסיף למרכיבים האלה תפוחי עץ, נשתמש גם בגרנד סמיד וגם בתפוח אדום, סוג חרמון, תותים, תפוזים, לימון אחד, יין לבן חצי יבש, אפשר להשתמש ביין לבן חצי יבש בסוג ריזלינג, מאוד טעים, לא יין יוקרתי, יין שאפשר להשתמש אותו לבישול, סירופ אגבה, מקל קינמון, תאנים, תמצית רום, תמצית וניל, אפשר להשתמש במקום בתרמיל וניל, בשווקים שאתם מוצאים. אנחנו נשתמש גם בשני גרגירי פלפל אנגלי, לשים לב שהפלפל האנגלי לא מתפצח לכם והוא קשה, כי אחרת הוא יהיה ישן ויהיה לו טעם מריר. השלב הראשון שאנחנו עושים, לפני שאנחנו מעלים על האש, אנחנו דבר ראשון מכינים לנו את הרוטב, את הנוזלים עצמם. אנחנו נוסיף את היין עם מים, ונוסיף לזה את התבלינים, שזה המקל קינמון והתמציות הטעמים, ואפשר להוסיף לזה כבר מעט אגבה ולתת לזה רתיחה. לאחר הרתיחה הראשונה, אנחנו לא מבשלים את זה בחום גבוה, אלא בחום נמוך. אנחנו נוסיף את הגריסים, לאחר שהם תפחו, אנחנו נוסיף את שאר הפירות בשלבים של הריכוך שלהם, של התפוחים ראשונים עם הפרוסות של סלרי. לאחר מכן נוסיף את התותים והתפוזים עם התאנים, כי אני רוצה שהתאנים טיפה יורידו את הנוזלים שלהם, את הטעם המתוק שלהם, אבל עדיין נשארו טיפה לא יהיו סמרטוטיים. לאחר מכן נשלים טעם עם האגבה, ונוסיף מיץ לימון עם מיץ תפוזים ביחד, כדי לתת לזה טיפה את הטעם החמצמץ של העדרים עצמם. לאחר שהלפתן יהיה מוכן, אנחנו נצנן את זה, ולאחר הצינון, לפני ההגשה, נוסיף עלים של נאנה, שיתנו את הטעם ואת הארומה שלהם. אוקיי, אנחנו מתחילים בזה שאנחנו עושים את התבלינים. את הגרגירי פלפל אנגלי, את המקל, אנחנו מוסיפים את המים, ואת היין הלבן, אוקיי, בצורה הזו. מוסיפים מעט רום, ואת הווניל. בשלב הזה אני שם את זה על האש ונותן לזה להגיע לרתיחה הראשונה. לאחר מכן אני מוסיף את הגריסי פנינה. וכרגע זה רותח. אני שם את גריסי הפנינה, נותן לזה להגיע שוב לרתיחה, מערבב, ומוסיף את התפוחים. רגע, מה שאני אעשה, אני מכניס את התפוחים עם הסלרי. נותן לזה בישול ראשון. אוקיי, אני בודק כרגע, אני רוצה לראות את הגריסים עדיין לא תפחו מספיק. ברגע שהגריסים תופחים לי מספיק, מה שאני עושה, אני מוסיף את התותים, בודק טעם, ואם זה הטעם כבד מדי, אני מוסיף טיפה חצי לימון צחות, ואז מוסיף את התותים, וזה יהיה בעיקרון מוכן. מכבד את זה. אבל זה אחרי שבדקתי שהגריסים תפחו לי, אני מוסיף את התותים. אני אספתי מקודם את האגבה וקצת מיץ לימון כדי לשפר את הטעם. התותים יוסיפו לי מתיקות וגוון טעם משלהם. אני נותן לזה על אש נמוכה עוד כ-5-6 דקות. אני בודק את המרקם ולראות אם הגריסים עדיין מתרככות יותר.
ואם זה מוכן, אנחנו נקבע אותו. לאחר כיבוי, אנחנו נצנן את זה ונוכל להגיש אותו. והנפתן שלנו מוכן. אפשר להגיש את זה בכוס גדולה של יין אדום גדול, או כוס ברנדי, או קערי גדולה של גלידה. בתיאבון להגיש את זה צונן וקר.